בספרים הקדושים, כל הצדיקים כותבים את זה, שאין מעלה יותר גדולה ממעלת הרצון. הרצונות של האדם זה למעשה כוח שנובע משורש הנשמה של האדם. כאשר אדם רוצה טוב, גם אם הוא עדיין לא מצליח להיות במעשיו, בהתנהגותו, בדיבוריו, במחשבותיו, הוא לא יכול להיות בתוך הטוב השלם. להיות בתוך הטוב השלם זה ודאי זה מדרגה מאוד מאוד גדולה של צדיקים גדולים. אבל ברגע שאדם מתחזק מאוד כל יום לגלות לפני הקדוש ברוך הוא את רצונותיו הפנימיים, שמה עם הרצונות הפנימיים? בורא עולם, אנחנו רוצים להיות טובים, אנחנו רוצים להיות קרובים אליך, להרגיש את נועם השם, להרגיש את הקרבה אליך, להרגיש את האור שלך, לעשות את רצונך ולהאיר את מלכותך בכל העולם. הרצון, רבנו ארי כותב שכוח הרצון נובע משורש הנשמה של האדם היהודי. זה נובע, מה זה שורש הנשמה של האדם היהודי? זה החלק האלוקי שבנשמה שלנו. בבוקר אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. על איזה נשמה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא? על הנשמה האלוקית שהוא נתן בתוכנו. לעורר את הנשמה האלוקית זה על ידי הרצון. כוח הרצון הטוב נובע מתוך הנשמה האלוקית שבקרבנו. לכן יש עבודה שאנחנו יכולים לעורר את הנשמה בתוכנו, והעבודה זה לעורר את הרצונות הטובים. איך אנחנו עושים את זה הלכה למעשה? להגיד כל יום לפני בורא עולם, אנחנו רוצים את קרבתך, אנחנו רוצים להיות טובים, אנחנו רוצים לקיים את מצוותיך בשלמות, אנחנו רוצים לתקן את כל המידות שלנו. וגם אם האדם רואה שזה לא, בינתיים הוא עדיין רחוק, צריך לדעת, אין רצון טוב הולך לאיבוד. ככה הלשון של הזוהר הקדוש, ששום רצון טוב לא הולך לאיבוד. ואדרבה, כל יום שאנחנו מתחזקים בזה ומרבים בזה ומעצימים את זה בתוכנו, זה פועל פעולות גדולות מאוד. אחת העבודות הגדולות ביותר של הדור שלנו, וצריך לחזק את זה, להאיר את זה, לגלות את זה לכל יהודי, להתחזק ברצונות טובים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.